טוב, אז קודם כל, אפי, עם הסקירה היפה והמקיפה שלך, אז בעצם חסכת לי את הכמה דקות היקרות להסביר באמת את הצד הסביבתי. אני אומר שאותה משלחת לריו בראשות השר גלעד ארדן, שמונה אתמול לסגן יו"ר הוועידה, זה מעיד על המקום שישראל תופסת, המעמד הבינלאומי שלה, בנושא הזה של הסוגיות הסביבתיות. ואני חושבת שישראל יש לה שם של מי שיש לה עשייה, בין היתר בגלל הפעילות של קק"ל והפעילות של דיטה והטכנולוגיה הישראלית והידע שלנו בתחום המים והמדבור, ואנחנו מרגישים בזירה הבינלאומית שתופסים את ישראל באמת כאיזשהו מקום שבו יוכלו להיות פתרונות לבעיות הגלובליות האלה שאפי תיאר כל כך יפה. אבל אני רוצה להתייחס לשאלה שלך על הקשר בין הכלכלה לכל הסיפור הזה, כי יש איזושהי תפיסה שהיא כבר פסה מן העולם, אבל בישראל עדיין משום מה היא עוד לא לגמרי, עוד לא נפטרנו ממנה, שיש דיכוטומיה בין הנושא הכלכלי לנושא הסביבתי. הנושא הסביבתי הוא איזשהו נושא אידיאולוגי למשוגעים, למחבקי עצים, לירוקים האלה, אבל בעולם כשמסתכלים ברור שהכלכלה והסביבה חד הם, ושלא יכולה להיות כלכלה יציבה בלי להתייחס לבעיה הסביבתית, כפי שגם אני עוד מעט אדגים, גם לא יכולה להיות חברה יציבה שהיא השקעה בטוחה למשקיעים שלה בלי להתייחס לנושא הסביבתי. אז אם אנחנו מסתכלים על הנתונים הגלובליים, אז על פי תחזיות ה-OECD, שזה הארגון הכלכלי הכי שמרני של מדינות אירופה, שהתקבלנו אליו רק לאחרונה, עד שנת 2050 ייגרעו כ-15% מהתוצר הגולמי העולמי, במידה ולא תיעצר ההתחממות הגלובלית. 50% מתופעת תת-תזונה בעולם היא תוצאה של מפגעים סביבתיים כגון זיהום מים, קרקע, הצפות, בצורות. כשאנחנו מדברים פה על הפליטים, שאנחנו צריכים לפתור את הבעיה הזאת שהיא גם הומנית, גם מוסרית, אבל גם בעיה כלכלית וחברתית קשה מאוד, אנחנו צריכים להסתכל, להרחיב טיפה את הראייה ולהבין ממה זה נובע, ממה נובעות ההגירות האלה מאפריקה אל אירופה ואלינו, מחוסר מזון, חוסר יכולת להתקלקל כלכלית, מלחמות של שבטים על מים, על אזורי מרעה, על חקלאות. ובעצם אנחנו רואים איך הבעיה הסביבתית, ולפי מחקרים של סוכנות הביטחון האמריקאית, אחת הבעיות והאיומים הקשים על יציבות האזור פה במזרח התיכון, היא בעצם נושאים סביבתיים. במדינת ישראל, אם אנחנו כבר נרד מהמקרו למיקרו, סך עלות השנתית של זיהום אוויר בישראל מוערכת בלמעלה מ-20 מיליארד שקל, שהם למעלה מ-2% מהתמ"ג. אלה מספרים מדהימים, שכשאתה מתחיל לכמת ולהבין מה המשמעות של הניהול הלא נכון של התחבורה שלנו, מה המשמעות של זיהום האוויר במרכזי הערים, מה זה עולה לנו בתחלואה, מה זה עולה לנו באובדן ימי עבודה, מה זה עולה לנו באשפוזים, אנחנו מגיעים לעלויות מטורפות. ואז אנחנו מבינים שאם הכלכלה שלנו רוצה להיות כלכלה יציבה, היא לא יכולה להתחמק מהדיון בסוגיות הסביבתיות. עוד נתון מרתק הוא שבמדינת ישראל יש כ-1,195 אתרים שהם ברמת זיהום קרקעות קשה. ואנחנו מדברים על מדינה קטנה וצפופה, מדינה שרוצה לצופף את הבינוי שלה, מדינה שחרדה ליוקר הבינוי ויוקר המחיה, ותראו לאן הגענו. במדינה כל כך קטנה כמו שלנו יש כ-1,200 אתרים, ורובם אגב באזורים שהם פוטנציאל משמעותי מאוד לבינוי. נצטרך להשקיע מיליארדים בניקוי ובתיאור של הקרקעות האלה. ולכן אם אנחנו לא נתחיל לשים לב ולא נקדיש את המשאבים ולא נפתח את הרגולציה שאכן התפתחה מאוד, ושוב בראשות השר ארדן המשרד שלנו בשנים האחרונות נכנס למהלכים מאוד מאוד מקיפים, מאוד מאוד משמעותיים בנושא רגולציה, אם אנחנו לא נגביר את הרגולציה, לא נסדיר את הנושאים האלה, לא נקצה להם את המשאבים, אנחנו נמצא את עצמנו מול שוקת שבורה ומול הוצאות. עלות התיקון היא לאין שיעור גבוהה מעלות המניעה. עכשיו אני רק רוצה לתת דוגמה לשאלה, את אמרת, נתת ככה שגילוי מרעיש שחברות שמתנהלות בצורה לא סביבתית, זה פוגע בהתנהלות הכלכלית שלהם. אז בואו נסתכל רגע על המקרה של ים המלח. ולמעשה מבחינתנו הפעם הראשונה, וזה כל המאבק הציבורי והסיפור של מי ישלם בעצם, על מי הושתו העלויות של שיקום ים המלח,
וכל הנושא של קציר המלח והחלטה בסופו של דבר שהתקבלה בלחץ מאוד גדול של המשרד להגנת הסביבה להשית את העלויות השיקום על חיל, זאת הייתה הפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל שנושא סביבתי השפיע על שווי המניה של חברה שנסחרת במדד תל אביב, במדד 100, אחת החברות המובילות. זאת אומרת, אנחנו רואים שהנושא הסביבתי הוא כבר נהיה נושא מהותי, נושא שהמשקיעים צריכים לענות בו וצריכים לקחת אותו מאוד ברצינות, ושלמעשה להתנהלות שהיא לא סביבתית לאורך שנים, היא מייצרת סיכון מהותי למשקיעים. ואנחנו, זה בעצם, אם את מסתכלת מבחינת התנהלות של חברות, זה אולי הנקודת התפנית שבה חברות בישראל מבינות שהן צריכות להיות מאוד מאוד זהירות לגבי ההתנהלות הסביבתית שלהם, משום אחרת התוצאות העסקיות שלהם ייפגעו בצורה מהותית. תודה רבה.